מחבואים בשלג. בים השלג הלבן, פינגווין מתוק וקצת קטן, שיחק במחבואים לבד, אך לא מצא שם אף אחד. בשדות השלג הקרים, בכה פינגווין ונאנח. לו רק היו לי חברים, אז לא הייתי מצוברח. לחצו על מקשי הצבעים, וגלו היכן כולם מתחבאים. אוי אוי אוי, פינגווין עצוב, רוצה נגיסה טעימה של קוב? שלום פינגווינצ'יק, בוקר טוב, בוא וקבל ממני חיבוק של דוב. יוהו, פינגווין, זו אני, השכפית הקטנה, רוצה אולי נוצה במתנה? אהוי, יבשה, אבל מה זה כאן? פינגווין מתוק וקצת קטן? לחצו על המקש האדום והתקדמו לעמוד הבא. ופתאום הם היו איתו, כל חבריו, לוויתן, דוב לבן, שחף וארנב. הם שיחקו בתופסת ושרו גם שיר, רקדו על השלג בים ובאוויר. היה להם טוב ורטוב וגם קר, והפינגווין שלנו הרגיש מאושר. לחצו על מקשי הצבעים עכשיו, ונראה במה הם ישחקו יחדיו. רוצים לשחק משוך בגזר? אמרו חבר'ה, רוצים לעשות התאמנות בוקר? 1, 2, 3. אני יודעת, אני יודעת. אולי נשיר משהו יחד? אולי נצלול בין הגלים ונחפש צדפים כחולים? לחצו על המקש האדום והתקדמו לעמוד הבא. אהוי, אתם אולי רוצים לצאת לשייט בהוואי? שמעתי ששם חם והשמש זורחת ושיש שם עצים ירוקים ופרחים בכל הצבעים. כל הצבעים?